לנו הלייב הקודם. אני ממש מצטערת, וזה ממש לא היה מתוכנן ככה, שזה יתנתק, אבל מוריה הגיעה, לא יכולתי להגיד לה שלום, מה שלומך? ובסופו של דבר, הנה אנחנו פה קצת באיחור. כן, בכל זאת, כן, וכל הכבוד למוריה שעשתה דרך מטורפת, והגיעה אליי, ואני שמחה לראות אותה. אני שמחה להיות פה. יופי, אז אני מאמינה, כן, שאותי שומעים יותר טוב, כי יש לי רמקול, ואת מוריה שומעים פחות טוב, כי אין לה רמקול, ויש פה איזשהו חיבור של שני רמקולים בו זמנית, ושני מיקרופונים, כלומר, וזה לא עבד, בדקתי כבר. אז אתם שומעים את מוריה בכלל? מישהו יכול לכתוב? יש לנו פה שני צופים כרגע, אני חושבת שזה את ואני בעצם. סבטה, את שומעת אותי? אני אותך שומעת, זה מצוין. אוקיי, אז היום אנחנו נשוחח, ואני אדגים לכם מה זה מאסטר באצ'ינג. מאסטר באצ'ינג, שמעתי, מאיה, בנשמע, מצוין. אז איריס המהממת, תודה רבה, היא כבר כתבה לי בלייב הקודם שהיא שומעת, וגם עכשיו כותבת, איריס, תודה רבה, באמת מצוין. את רואה, היי אלופות, מאיה. הנה, את רואה פה, רואים את ההתכתבות, את התגובות של האנשים, וזה מצוין, ואני ממש ממש שמחה שאתם פה. הסרטון הזה יישאר בערוץ היוטיוב שלי, ויהיה אפשר לגשת אליו ולראות ולצפות. הבעיה בלייבים שאי אפשר לערוך אותם. זאת אומרת, כמו שמוריה אמרה, נגעת נסעת. אמרת משהו, זהו, אי אפשר לערוך. הראת משהו, נפל משהו, נשפך משהו. אבל זה חלק מהקסם. זה חלק מהקסם, וזה ממש ממש... ריאליטי של סבון. זה ממש ריאליטי, כן, כאילו, אז בגלל זה טוב, אני אדבר על זה אחר כך, את המחשבות שלי. היום אנחנו נדבר על מאסטר באצ'ינג. מה זה בכלל, ולמה זה טוב, מי רוצה את זה? Was ist das? Was ist das? לעזאזל. כמו שבשיר סידרתי לי גבות שפם בלק, what the fuck? כן, מה זה מאסטר באצ'ינג? אוקיי. אז מאסטר באצ'ינג, אנשים מתבלבלים עם ריבאץ'. נכון. הרבה פעמים, כי הבאץ' הזה, מה זה באץ'? באץ' זה כיכר של לחם, זה נגלה של סבון שאנחנו מכינים. המילה הכי קרובה לבאץ' שהצלחתי למצוא בעברית זה קבוטה. אני לא יודעת מה זה קבוטה. קבוטה של משהו. קבוטה, אז כמות מסוימת של סבון שמכינים בבת אחת, זה הבאץ'. אז מאסטר באצ'ינג, המטרה שלו זה להכין מראש את המצרכים, ואז ברגע שצריך להכין איזשהו משהו, את פשוט לוקחת אותם ומכינה. כלומר, אם זה פאזה מימית בסבונאות, אז אנחנו מכינות מראש את התמיסה, ואז אנחנו משתמשים בה. ברגע שאנחנו צריכים אותה. אנחנו לא צריכות לחכות שהמים יתקררו, אנחנו לא צריכות זה, לא צריכות זה. אנחנו מכינות את זה מראש ושומרות את זה. אם זה שמנים, אז אנחנו בכלים קטנים, מכינים מראש את השמנים, כי כולנו עובדות עם אותם כלים בדרך כלל, כן? זה אותם תבניות. אז זה אומר שזה אותה כמות של שמנים. אבל זה גם כן תלוי במתכונים כמובן. עכשיו, עם סודה קאוסטית יותר קל, כי סודה קאוסטית היא שותפה לכל המתכונים. עכשיו, בגלל זה אני חשבתי, ואני שואלת אותך גם כן וגם אתכם, אם לחלק את הלייב הזה לכמה, כי א' הוא יהיה ארוך, למי יש כוח לראות 40 דקות? כבר נסעתי שעתיים, אני מוכנה לעבור לגור פה לאיזה שבוע, כן. לא עוד כדי כך ארוך, אבל בכל זאת זה יהיה ארוך. אז מבחינה התמטית חשבתי לחלק אותו. אז אם אתם חושבים שכדאי לחלק נגיד להכנת פאזה מימית, מאסטר באצ'ינג, ואז פאזה שומנית נגיד ככה. שיהיה איזושהי חלוקה לוגית, זה הכוונה, כי אם מישהו רוצה להכין סודה קאוסטית מראש, הוא לא צריך את כל השאר של הסרטון, ואם מישהו רוצה דווקא להכין את השמנים מראש, אז הוא לא צריך את הסודה קאוסטית. כי סודה קאוסטית מכינים כזה כמות, אני עושה ספוילר, כן? וזה מספיק להמון המון המון סבונים. אוקיי. זאת אומרת שאם בכל מתכון שיהיה לך בעתיד, את יודעת כמה גרם את צריכה סך הכל של פאזה מימית, ואת שוקלת מזה וזה כבר מעורבב לך. זה קצת אחרת, אבל כן, זה כאילו... קיוויתי שזה כזה פשוט, אבל כנראה שלא הייתי פה עם זה פשוט, זה לא כזה מסובך, זה לא כזה מורכב, באמת. אני מקווה מאוד שאני אסביר לכם
אתם תבינו שזה לא פשוט, אבל זה נחמד, זה חשוב להבין, עכשיו הבנתי שבעצם אפשר לעשות מאסטר באץ' רק לפאזה מימית, נכון. אפשר לעשות מאסטר באץ' גם לפאזה מימית וגם לפאזה שומנית. נכון, אז זאת אומרת, אם אתם לא שומעים, אז מוריה אמרה הבנתי משהו. אז מוריה אמרה שאפשר לעשות מאסטר באצ'ינג רק לפאזה המימית, שזה אוניברסלי, וזה מתאים לשתה חמה, לשתה קרה, לסבונים עם חלב עזים, עם סבונים שפאזה המימית שלהם זה משהו אחר חוץ ממים, כי מה שאנחנו נכין למעשה בפאזה המימית, אנחנו נכין 50% ריכוז של סודה קאוסטית. עכשיו, במילים האחרות, היחס שלנו של סודה קאוסטית למים בכלי הזה יהיה 1:1. זאת אומרת שבסופו של דבר, ב-100 גרם של התמיסה פה, יהיה 50 גרם סודה קאוסטית ו50 גרם מים. אוקיי. ואם המתכון דורש 150 גרם סודה קאוסטית, אנחנו צריכים לקחת 300 גרם של התמיסה. כי ב-300 גרם של התמיסה יהיה חצי מים, חצי סודה קאוסטית. אוקיי. כלומר, כשאנחנו מכינים, ותכף אני אדגים לכם, יש לי פה הכנות של כל מיני דברים, אני אדגים, אני אראה, אתם תראו את זה. אם מכינים, אוי, איריס, את מהממת, שומעים, זה בסדר. יופי, מוריה שומעים את מוריה, נכון? לא תמיד זה לטובה. שומעים אותה. שלא אדבר שטויות. לא, תדברי, אבל קצת יותר ברם, כי זה יותר קרוב אליי. בסדר. בסדר. אוקיי, אז מאסטר באצ'ינג של פאזה מימית. אנחנו צריכים להכין תמיסה שהיא חצי-חצי. חצי מים, חצי סודה קאוסטית. למה חצי-חצי? כי א', זה קל יותר לחישובים אחר כך, וב', זה קל יותר להכנה. כאילו זה קל להכין, לשקול 100 גרם מים, 100 גרם סודה קאוסטית, לערבב אותם. 100 גרם מים, שמתי גרם סודה, אין פה. למעשה צריך טיפה יותר מים, נגיד על 100 גרם סודה קאוסטית, 101 גרם מים. בגלל האידוי? בגלל האידוי, בגלל תוך כדי שאנחנו מתערבים באמת חלק מהמים נעלמים, אבל כשאנחנו מכינים כמות גדולה של הפאזה המימית, זה באמת זניח. זאת אומרת, הגרם הזה הוא נאבד איפשהו פה ב5 ליטר של תמיסה, או 10 גרם נעלמים פה, ואם הריכוז שלי לא יהיה 50% של סודה קאוסטית, אלא 49.9, בסופו של דבר בסופר פאט, בסבון, זה יתבטא בשינוי של פחות מ10% בסופר פאט. את מבינה? כי בכל סבון שחישבנו במתכון שלו מלכתחילה, שמנו בדרך כלל מה שמקובל זה 5%, כן. אז ה-0.0 כלום הזה ירד משם. זה יעלה, זאת אומרת, הסופר פאט יעלה, כי אנחנו ניתן כאילו... זה בכלל טוב. כן, כי אנחנו ניתן ממש, סליחה. מה שנקרא אין תופעות לוואי, מקסימום יש הפתעות לוואי. הפתעות לוואי, אהבתי. אוקיי, אז אני רוצה להדגים מה צריך בשביל להכין את הדבר הזה. בסדר? אז אנחנו עכשיו עוסקות בהכנה של פאזה מימית, מאסטר באצ'ינג של פאזה מימית. אחרי שאני אכין אותה, אני אסביר פרקטית איך זה מתנהל, איך אנחנו עושות את זה, כאילו, איך בפועל. אני קמה בבוקר, רוצה להכין סבון, יש לי לוקחת ג'ריקן, מה עכשיו? בדיוק. אוקיי, אז בשביל להכין את הפאזה המימית, אנחנו צריכות דברים הבאים. אוקיי, רגע, אני אעשה עוד יותר ככה, יפה מאוד. אז יופי, רואים. אוקיי, אז אני צריכה ככה, אני צריכה כלי גדול, שבו אני אכין את התערובת, ואחר כך אני אעביר אותה לאיזשהו כלי אחר, סגור, כן? תהיה פה סגירה, וזה ישמר לי הנה רעיון, פעם הבאה שנגמר לנו הג'ריקן של המים המזוקקים שקנינו, אז נכון, לשמור אותו. נכון, אפשר לשמור מהמים המזוקקים, וזה מצוין, וזה בעצם מה שגם אני עשיתי. היה פה מים לפני זה. עכשיו, אם אנחנו מדברים על איזה פלסטיק זה צריך להיות, זה צריך להיות PP5, זאת אומרת פוליפרופילן 5 או 2. בדרך כלל כשאנחנו רוכשים מים מזוקקים, זה כבר בא פה פלסטיקים שהם ברמת החוזק הכי גבוהה שיכול להיות. בעצם יש דירוג לכל סוג של פלסטיק, נכון. אנחנו יכולים לראות את זה גם בכלים של ה-PET, נכון. זה אומר שזה פלסטיק שהוא יותר עמיד, ואז הוא יוכל לעמוד בחוזק של הסודה הקאוסטית. נכון, ואז סודה קאוסטית לא ממיסה את הפלסטיק עם הזמן, כן? למשל, זה מים מזוקקים, ה-PP פה הוא 5. הנה, את רואה פה, וזה טוב, 5. אנחנו וזה רוצים מצוין. בין 2 ל-5?
אנחנו או 2 או 5. לרוב אנחנו רוצים 5, כי 5 זה הכי חזק. אחריו בא 2, לא 4. נכון. אז אנחנו צריכים כלי שבו אנחנו נערבב את הדברים. אנחנו צריכים כלי שבו אנחנו נשמור את התמיסה המוכנה. אנחנו צריכים פאזה מימית שהיא מים מזוקקים קפואים. אני משתמשת במים קפואים, אחרת סודה קאוסטית מאוד מתחממת, וזה מוסיף לי זמן המתנה עד שהיא תתקרר. אנחנו צריכים חלק... גם מעלה המון עדים לפנים שלו, נעים. זה גם קצת... יש יתרון לזה שזה גם קצת מפחית את העניין. נכון, שהעדים שקופים... העדים לא עולים, נכון, או שעולים פחות, וזה פחות מסוכן בשורה בתחתונה. חלק מהמים היו למים מזוקקים לא קפואים, ואנחנו צריכות סודה קאוסטית כמובן, הנה שפה סודה קאוסטית, דלי גדול, שמור, אטום, משקל, איזשהו משפך, שאיתו אחר כך אני אעביר את המים לכלי, שבו אני מכינה את הפאזה המינית, ספצ'ולה לערבב דברים, משקל, לשקול את החומרים. אני משתמשת גם בסינר, כזה של סבתא, בשביל להגן על עצמי, כי אני לא רוצה שזה יקפוץ לי על הבגדים, שזה ילכלך לי ויהרוס לי, פשוט ככה, כן, זה משומש, אז להתעלם מזה. וכמובן כפפות, כי אנחנו עובדים עם סודה קאוסטית, ואני הבאתי פה 2 משקפי מגן, למקרה שמוריה גם תרצה. אנחנו עובדים עם סודה קאוסטית וזה מסוכן, ואנחנו צריכים להגן על העיניים. הנה ככה אני נראית, $1,000,000. ואני שמה גם כפפות. ועכשיו אנחנו נתחיל בהכנה של הפאזה המינית. מאסטר באצ'ינג, כן? זאת אומרת, זה יספיק לנו להרבה שימושים. אוקיי, משקל, מפעילים את המשקל, לוקחים את הכלי, עושים טר, עוד פעם אני אוהבת לעשות, כי אז אני יודעת שזה באמת, זה ששמתי באמצע את הכלי, זה לא שיבש שם איזושהי מערכת בתוך המשקל עצמו, ושהשקילה תהיה מדויקת. עכשיו יש לי פה את המים הקפואים, ואני שוקלת אותם. למעשה אפשר לשקול כל כמות מים שרוצים. נגיד, הכנתי קילו, הכנתי בקבוק וחצי, אז שיהיה קילו, שיהיה בקבוק וחצי. זה בכלל לא משנה. למה? כי בדיוק אותו משקל של סודה קאוסטית, אנחנו נוסיף אחר כך. את מבינה? קל קליל. בינתיים, כן. אוקיי, אני שוקלת, מעבירה. יש לי פה בלוק כזה. קבוטה? קבוטה. יצא לי פה 2,250. 2,250 גרם של פאזה מימית. יש לי פה פאזה מימית של המים מזוקקים קפואים. יש לי כאן. מוריה, אני יכולה לבקש ממך משהו? להביא לי שם מגירה כף? תודה. הנה, טוב שיש אסיסטנט. כף. כן, כזה דבר. או שאפילו, את יודעת מה, מצקת אולי? כי אנחנו צריכים עכשיו לקחת ל-2,250 גרם מים, אנחנו צריכים לקחת 2,250 גרם סודה קאוסטית. עכשיו, בגלל שאני אמרתי שיש, וגם מוריה אמרה, שיש איזשהו, תודה, שיש איזשהו חלק של המים שהוא מדדה תוך כדי, ובגלל שאנחנו צריכים טיפה איזה 0.5% מים יותר, על 2,250 גרם מים, אני אקח 2,210 גרם של סודה קאוסטית. זאת אומרת, אני אשאיר את 40 גרם של מים אקסטרה. עכשיו אתם מבינות ומבינים של-2,250 גרם זה כלום. זה כאילו, זה מתבטל, זה כל כך רמה קטנה של הסטייה, שזה בכלל לא עקרוני בכלל. אז יש לנו 2,250, מי שמפחד שהקרח לא ימס, אפשר להוסיף קצת מים מזוקקים שהם לא קפואים. כן? נגיד להגיע ל-2,300, ואז לתת סודה קאוסטית 2,250. כאילו טיפה פחות סודה קאוסטית. ממש כן, 0.5%, כאילו פחות סודה קאוסטית ממים.
אז אנחנו אמרנו 2,250, אנחנו שמות לכאן, אמורות לשים 2,250 גרם. את בלי כפפות, אני ארוג אותך. כל עוד זה לא רטוב, זה לא... אנחנו מדברים פה על סייפטי. אוקיי, אז יש לנו 2,250 גרם של מים, אני שמה פה 2,250 גרם של סודה קאוסטית. ואני מערבבת תוך כדי, כי אם אנחנו נזרוק את כל הסודה קאוסטית בבת אחת, היא תדבק, כל הגרגירים ידבקו אחד לשני, ושום דבר טוב לא יוצא מזה, אנחנו נצטרך לפסול את כל הבאץ'. זה באץ', מה שעכשיו אנחנו מכינים. אוקיי? אז 2,250. ואם אני יכולה לתת טיפ של מאותגרי קשב וריכוז, כן. אז אני הייתי שוקלת מראש את כל הסודה, ואז מוזגת לאט לאט. אין לי את הקשב וריכוז שלך לצערי. נכון. אני פשוט חוסכת לכלי, ואני מוסיפה ישירות. הנה יש לנו פה 350. הנה אתם רואים שהקרח כבר מתפוצץ. התמיסה של סודה קאוסטית מתקבלת מאוד מרוכזת, יותר מרוכזת ממה שאנחנו רגילים בדרך כלל. 1-1, ובדרך כלל זה 1-2 ומשהו. 1-2, 1-3, זה תלוי איך כל אחד רגיל לעבוד. כמובן בין לבין אנחנו לא שוכחים לאפס את המשקל. שאני שכחתי, אבל אני ראיתי כמה זה השתנה. זה בשבילי, אם אני שוכחת לאפס בין לבין, זה הלך. אוקיי. 2,210. ואנחנו סוגרות את סודה קאוסטית מיידית, כי מתנפלת על הלחות באוויר, ומתגבשת שם אחר כך לגושים. אוקיי, אז יש לנו פה עכשיו, תהיה לנו פה עכשיו תמיסה של 50% סודה קאוסטית. באמת בזכות הקרח, זה לא מתחמם כאילו? זה לא מתחמם ל-98-90 מעלות. אני מערבבת את זה ככה, ואתם רואים שהקרח נמס, והוא כבר חלק מהמים, והחלק התחתון שלו ממש חמים. נכון. כן. אנשים אומרים, זה לא נמס, זה כן נמס, כי היחס בין סודה קאוסטית למים פה מאוד גבוה. זאת אומרת, זה אפילו בטמפרטורה של 0 מעלות של החדר, הקרח ימס, כי יש פה הרבה יחסית סודה קאוסטית למים. מניסיון שלי לוקח בין 3 ל-4 דקות להעמיס סודה קאוסטית בקרח. בהתחלה זה נראה יותר חלבי, זה בסדר, או לאט לאט זה יהיה יותר שקוף. רק חשוב להגיד אולי אם יצפו בזה, או כרגע צופים בזה אנשים שחדשים לעולם הסבון, שסודה קאוסטית, כמו שאמרת, safety first, כן. כדאי להכיר, כדאי, יש לסווטה מלא סרטונים, לחקור קצת את התחום לפני שקופצים למים, עם סודה קאוסטית. זאת אומרת, זה חומר כן מסוכן, אבל אני רואה בו אחות גדולה של אקונומיקה. את יודעת, אם את יודעת איך לעבוד עם זה, אז זה לא מסוכן. ואם את שותה את זה, אקונומיקה לא יודעת, או שמה לתוך העיניים, אז זה יותר מסוכן. אני חושבת שסודה כשלעצמה היא לא מסוכנת. כמו שאתה אומר, צריך לדעת, כן, כמו כל חומר איך אחר, עובדים. כל חומר יש לו פוטנציאל של סכנה כשהוא בריכוז מאוד גבוה. אוקיי, אז עברו ממש כמה דקות, וכבר כל סודה קאוסטית נמסה בפנים. אפשר לראות שאולי יש פה כמה גרגירים פה ושמה, וזה באמת לא קריטי. אם נוצר מצב שיש פה גרגירים, כן, לא גוש אחד דבוק גדול של סודה קאוסטית, אלא גרגירים בודדים, לא צריך להתרגש מהם בכלל, כי הם ינמסו ברגע שאנחנו נמשיך לעבוד איתה. זאת אומרת, הנה, את רואה פה למעלה צפים עכשיו. כאלה גושונים, שהם עוד לא נמסו לגמרי,
אפשר גם לראות שיש מין משהו, מין חומר לבן כזה שנוצר מלמעלה, מין שכבה לבנה כזאת. זה מדהים, זה סודה אש. די. סודה אש היא נוצרת לא רק על סבונים, היא יכולה לבצר גם על תמיסה מאוד מרוכזת של סודה קאוסטית. מדהים. כי הסודה קאוסטית פה כל כך מרוכזת, שהיא מגיבה עם החומציות של האוויר. מדהים. וזה מדהים, כי אנשים אומרים מה זה, ואז הרבה פעמים... מאיפה זה הגיע? כן, ואז הרבה פעמים בסרטונים של יוטיוברים, בכל המכינות סבון המפורסמות, כאילו, הגדולות, אז אפשר לראות שהן מסתננות את המים. למה? כי המים שלהם מאוד מרוכזים. הן פשוט לא רוצות שסודה אש תגיע לסבון. עכשיו, מה זה סודה אש? זה סוד לשטיפה. אם זה מופיע בסבון, אם זה לא, כן, אם זה מופיע שם, אם זה לא מופיע שם, זה בכלל לא מזיז לסבון. זה דווקא יותר טוב. כן? כי זה סוד לשטיפה. כן, זה שוטף יותר טוב. כאילו, אם כן קורה לנו תופעה של סודה אש בסבון, שזה שנהיה כמו מעטה של אבקה לבנה על הסבון, זה עניין אסתטי, בלבד. זה לא מסוכן, זה לא קשור. הנה, אתם רואים, אפשר לראות, אני מקווה שאפשר לראות, שיש פה מין שכבה, קרום לבן כזה אוורירי, וזה סודה אש, הנה אני רואה שרואים, וזה סודה אש שנוצרה על מים של סודה קאוסטית, כי הם מאוד מאוד מרוכזים פשוט. אוקיי, עכשיו כשעובדים עם כלים ורואים שכלים שקופים, אז עוד יותר קל לראות שזה שקוף לגמרי, למטה כבר אין סודה קאוסטית שלא נמסה. אין משקעים, אין משקעים, אין גרגירים, אין גושים, אין כלום, חוץ מהשכבה של סודה אש שעל פני הסבון, מדהים. הנה, אפשר ממש גם לראות על הספאצ'ולה עצמה. כן, כי זה נדבק. אז אפשר, כן, אז אפשר לסנן את זה תוך כדי, ואפשר לשים את זה, ואפשר לשים אז איז, בגלל שאנחנו מכיני סבון, אנחנו מאוד אסתטיים, אז אנחנו נסנן. למעשה זהו, המאסטר באצ'ינג הסתיים, עכשיו צריך להעביר את הסודה קאוסטית לכלי, שהוא צריך להיות כן PP5 ברמה האידיאלית. אני שמה פה את המשפך, לא? ואני חושבת שאני רוצה לסנן, אני צריכה מסננת. בבקשה. מעולה, שזה אני פה. איפה? במגירה התחתונה שמה. מסננת מרוסה. יופי, מצוין. כאילו אז. יופי. להחזיק משהו? ככה. רואים, יש פה מסננת, יש פה משפך, יש פה סודה קאוסטית. יש לי פה שכבה מסוימת על משטח עבודה, וזה צריך להיות משהו מפלסטיק, כי אחרת אם זה שיש, זה יהרוס אותו. כן, פשוט תזרקי שמה. תודה. עכשיו, אתם עוד לא רואים, אני תכף אראה לכם את הכמות של סודה אש שנוצר על תסתכלי. וואו. זה פשוט גבישים של סודה לשטיפה. מטורף. אז מישהו רוצה לייצר בבית סודה לשטיפה? זו הדרך. אפשר לקחת את העודפים ולשים כן, ולהשתמש לצרכים אחרים. אנחנו רואים שיש פה קצת דברים שלא נמסו, וזה בסדר. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה להדגים לכם את הסודה אש. כן, זה מה שרואים בסרטונים של אופליה סורפרי, למשל, שמסננת את הפאזה שלה, אז יש הרבה... מה קורה? מה זה הדבר? מה זה הג'יפה הזה? זה סודה אש שנוצר על המים, על המי סוד, פשוט ככה, כי זה חומר באמת מאוד מאוד פעיל. אוקיי, אז זהו, מאסטר באצ'ינג של פאזה מימית הסתיים, ועכשיו כמה מילים על איך נשתמש בזה. השאלה מה יש, השאלה מה עושים עם זה. הנה, סוגרים טוב. וכן, אפשר לנגב, אפשר לראות, או שאתם לא רואים שהתמיסה היא סמיכה כזאת, זה סמיך וזה קצת חמים. אוקיי, אז מה עושים בעצם עכשיו? רגע, אני אשים את זה בצד, שזה כבר לא יפריע לנו. זה עדיין לא שקוף, זה חלבי כזה, עם הזמן זה יהיה שקוף יותר. אני רוצה דווקא סמרטוט.
הנה משהו נשפך על הדרך, זה מצוין, לא, כלומר לא נורא. אז זה אומרים, אין חכם כבעל ניסיון. מזל שזה לא השי שלך, אלא המשטח שהכנת מראש. כן, בכוונה שמתי פה פלסטיק, כי שיש, הסודה קאוסטית אוכלת את השיש. כן, שי שלי יעיד על כך. גם לי יש שם כמה כתמים בחלק השני שם. אוקיי. אני רוצה פשוט לנקות כאן, שזה לא יהיה לגמרי רעיל. ככה. אוי, החתול שלי בא, לא לבעל. אז עכשיו לקטע הפרקטי. איך אנחנו, מה אנחנו עושים בעצם עם... אני מקווה ששומעים אותי עדיין, ולא רק את הבת שמשתפשף. שומעים את זה ממש טוב. אז הקטע הפרקטי, מה עושים עכשיו עם הדבר הנפלא הזה? כן, שזה ריכוז... איך לוקחים את זה והופכים את זה לסבון? ואיך משתמשים, כן, מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים להבין שכאן כרגע יש לנו, בג'ריקן הזה, יש לנו יחס של 1:1 סודה קאוסטית למים. זאת אומרת, אם המתכון דורש 50 גרם סודה קאוסטית, אנחנו צריכים לקחת 100 גרם מזה. כי ב-100 גרם של התמיסה הזאת יהיה 50 גרם של סודה קאוסטית. יש עניין שזה יכול להיפרק? להיפרק זה לא יתפרק, זה יהיה, לא, זה לנצח נצחים, זה יישאר ככה, בריכוז של 50%, וזה יהיה בסדר, וזה יהיה שמיש, כל עוד הכלי סגור, וכל עוד זה פיפי 5, מומלץ 5, כן, 2, פחות, אבל זה פלסטיק שהוא עמיד בפני סודה קאוסטית. זה גם הזמן להגיד אולי, מבחינת מושגים, הרבה פעמים שרואים סרטונים ביוטיוב באנגלית, זה נקרא lye או lye solution. כן, כן, כן. זה got my lye, ולא מחברים את זה למה. מה זה lye? לא חושבים שזה שקר. הנה lye solution. זה lye solution מאוד מרוכז, זה בריכוז של 50%. עכשיו, אם אנחנו לוקחים רק את התמיסה הזאת, משתמשים רק בה להכנת הסבונים, אנחנו מבינים שאנחנו לוקחים יחסית מעט מים. חסר לי פאזה חסר מים, חסר פאזה מימית. ואז אם המתכון שלי אומר שצריך 70 גרם, אני מסבכת את מוריה בכוונה, 70 גרם של סודה קאוסטית. כן. אז אני לוקחת 140 גרם של תמיסה, אז סודה קאוסטית אני סגרתי, יש לי 70 גרם, כי חצי ממה שאני אקח יהיה סודה קאוסטית. זה הצלחתי. אוקיי, אבל יהיה לי 70 גרם מים, נכון? אז אני צריכה להוסיף. אז צריך להוסיף מים, עוד 70 גרם, עוד 50 גרם, זה תלוי. לפי מה שהמתכון? לפי המתכון או לפי מה שאת רוצה. הצלחתי להבין, בלי הבדידים. כי לפני, כן, דיברנו לפני, ומורה אמרה, וואי, זה לא בשבילי, זה מסובך לי מדי, אני אומרת, בואי, אני אסביר, אני מנסה, יש לי כישרון, באמת, בשיא הרצינות, לפשט דברים, לעשות דברים מורכבים, לעשות אותם פשוטים יותר. אני חושבת ככה, כן, ככה אומרים לי לפחות. בגלל זה אני פה בפעם השנייה. וואי, אני מאוד מעריכה את זה. אז מה טוב, שיטה כזאת של הכנת סבונים, שהאקסטרה מים, כן, שחסרים לנו במתכון כביכול, יכולים להיות לא מים בכלל. זה יכול להיות ג'ל אלו ורה שאת הכנת, זה יכול להיות חליטה, זה יכול להיות חלב, זה יכול להיות קרם קוקוס, זה יכול להיות חלב תרנגולות, לא יודעת whatever, זה יכול להיות כל... חלב אם שואלים הרבה פעמים בקבוצה. נכון, חלב אם. ודווקא תחשבו שהמים פה הם כאילו ספגו את המנקה של סודה קאוסטית. זאת אומרת, האקסטרה נוזלים שאנחנו מוסיפים למתכון, הם יפגשו את סודה קאוסטית תוך כדי ספוליפיקציה. נכון, זה יהיה, זה כאילו... אז זה יתרון ענק בהכנסה של חלבים בכלל. סוכר וחלבים. נכון, זה ממש טוב, כי זה כאילו דוחה את המפגש של החלק של פאזה מימית עם סודה קאוסטית, כי סודה קאוסטית כבר פגשה את הקורבן. מה המוח המסתבך שלי חשב עכשיו? אם נגיד אני מקפיאה את זה, אי אפשר להקפיא את זה. מבחינת ה... זה ששאלתי. כן. זהו, שאי אפשר להקפיא את החומר הזה, כי הוא מרוכז מדי, זה כמו מים מלוכים, אי אפשר להקפיא, הם לא קפואים עד הסוף אף פעם, הם תמיד יהיו קצת רכים כאלה. כי המים פה, התמיסה פה היא חצי ממנה סודה קאוסטית, ובלתי אפשר להקפיא את זה. וגם לא צריך, כי זה יהיה בטמפרטורת החדר עכשיו. עכשיו זה חמים, אני לא הבאתי מתחום, זה חמים, או שכן הבאתי. לא הבאתי. עכשיו זה חמים ונעים,
עד הערב זה כבר יהיה בטמפרטורת החדר. זאת אומרת, אתם תעבדו עם פאזה מימית שהיא קרה מראש. עכשיו, עוד מילה על כך. יש כמה שיטות של הכנת הסבונים, אחת מהן זה עבודה בטמפרטורת החדר, שבשבילה זה אידיאלי. עכשיו, אם מישהו רגיל לעבוד בטמפרטורה גבוהה יותר, את מתכוונת cold process? לכל פרוסס, כן, עכשיו אני מדברת על טמפרטורת החדר, זה כל פרוסס, זה שיטה קרה. אם מישהו עכשיו נגיד רוצה לעבוד בטמפרטורה של 35 מעלות, למרות שאני באופן אישי אוהבת לעבוד בטמפרטורה נמוכה יותר, כן, אבל נניח מישהו מת לעבוד ב-40 מעלות, מה אני אעשה? כאילו, יש אנשים מוזרים, אבל, או שככה הם למדו. אז א', אני רוצה לשבור את המיתוס, הפאזות, כן, הפאזה השומנית והפאזה המימית לא חייבים להיות באותה טמפרטורה. יכול להיות פער בין הטמפרטורות, וזה דווקא לא נורא. יש איזושהי הגבלה נגיד? עד 10 מעלות זה תקין? אז זהו, שבספרות ישראלית מופיע 10 מעלות הבדל בטמפרטורה של פאזה מימית לפאזה שומנית. הקטע הוא שזה נלקח ממקורות אמריקאים, ובארצות הברית 10 מעלות זה פארנהייט. המספר נגזר, אבל הוא לא תורגם. הוא לא תורגם, זה מעלות אחרות, 10 מעלות, מעלה אחת. וזה בולשיט, כי יש שיטה למשל ליטרנספר, שהמים החמים, מסוד עלייך החם, נשפך על השמנים. ליטרנספר, זה כי זה פוסל את כל התיאוריה הזאת של השפעת טמפרטורות. אז טמפרטורות לא חייבות להיות אותו דבר. הן יכולות להיות, חלק יכול להיות בטמפרטורת החדר, וחלק יכול להיות בטמפרטורה של 25 נגיד מעלות, או 30 מעלות, או 35. מילה למי שפחות מצוי בעניינים, נגיד מה פלוס ומינוס של לעבוד בחם יותר, ומה פלוס ומינוס, מה עלול לקרות כאילו? בטמפרטורה נמוכה, כשאנחנו עובדים, אז תיאורטית, כן? אז ספניפיקציה מתרחשת לאט יותר, כי מולקולות זזות לאט יותר. אז יש לנו יותר זמן עבודה כשאנחנו עובדים עם טמפרטורה נמוכה יותר. אבל יש קר מדי נגיד? יש קר מדי, ואז יכול להיות false trace, כן, מה שנקרא, שבסופו של דבר הוא גם נכנס לטרייס, כי ספניפיקציה זה תהליך אקזוטרמי, וסבון מתחיל לחמם את עצמו, ואז ה-false trace הופך לטרייס אמיתי, אבל אם אנחנו עובדים בשמנים שהם בסביבות 40 מעלות, ופאזה מימית בסביבות 25 מעלות, אז בטוטל זה בדיוק 35. גדול. זה בדיוק מה שאנשים שואבים, שיש 35 מעלות, הכנת הסבונים, זה בדיוק ככה זה עובד, ככה זה, כן? אז מה שנקרא... You can't go wrong. win-win situation. לגמרי. ואם נגיד עובדים עם חם מדי, יש לזה השפעה? עם חם מדי, זה פשוט תהליך מהיר יותר, כן? זאת אומרת שפחות מ-40 פחות אכפת לנו, ומעל 40 פחות כדאי? מניסיון שלי, בחורף, עדיף לעבוד בכיוון של 40 יותר. אחרת הוא יתקרר לי מהר. אחרת הסבון מתקרר, ואז השמנים קשים מתגבשים. אבל... כל כך הרבה משתנים. נכון. נכון, זה וגם... אז נגיד באמת השיטה הזאת, אפשר להגיד שזה יותר לאנשים שכבר יש להם מתכון שהם מכירים, הם יודעים איך הוא מתנהג, הם עשו אותו כבר בקיץ, הם עשו אותו כבר בחורף, הם יודעים איך הוא מתנהג עם שמן אתרי, איך הוא מתנהג עם בושם. כאילו זה לא לפעם ראשונה, צריך לעשות איזשהו דרך. אני מאמינה שהפעם השנייה מגיעה מאוד מהר. אצל אלה שמכינים סבונים. למכורים. ומכורים להכנת הסבונים, כי זה דבר באמת שאי אפשר לחכות, ואת רוצה להכין עוד ועוד ועוד. אז, ובשביל כל פעם מחדש, לא להתעסק בסודה קאוסטית ובמים ולשקול וזה וזה, שוקלים ישר פאזה מימית מוכנה. זה נהדר. כן, אנחנו מבינים, שוב פעם, אני מדגישה שהיחס בין סודה קאוסטית למים פה, 1 ל-1, אני גם כתבתי את זה, וגם לכם אני ממליצה לכתוב, ולשמור את הכלי הזה רחוק מאנשים שיכולים בטעות לחשוב איזה משהו, להגיד, מים מזוקקים, טוב, לקחתי, אני רוצה לשתות, וזהו, זו קביעה בדרגה מאוד קשה. והשתלת ושת אחר כך, שלא עלינו, אבל אם יש לכם פה שאלות, שאני לא רואה שיש פה שאלות, או שכולם עמומים פשוט ובשוק, שזה גם אופציה, שוק טרמי, אז אתם יכולים לשאול עכשיו, אתם יכולים לשאול אחר כך, מתחת לסרטון, ואנחנו, אני כמובן אענה בשמחה, וזה סרטון שיהיה זמין forever בערוץ היוטיוב, עד שאני לא אחליט למחוק אותו. וזהו, אז אני חושבת שעם המים אנחנו סיימנו והבנו. מוריה, את הבנת? אני הבנתי, ואני ממש מתרגשת שאנחנו עושים את זה. זה נכון? סוג של פעם ראשונה כזה בעצם, כאילו לא כל כך, אני לא שמעתי, אמרת לי בואי נעשה מאסטר באץ', אמרתי יופי מהמם, יש לי ארגז מלא סבונים מכל הניסיונות שעשיתי, אני אשמח, והסווט אומר לי,
זה לא זה. זה לא ריבאץ'? זה מאסטר באץ', שמראש הכנו תמיסה של סודה קאוסטית, ובה אנחנו נשתמש עכשיו להמון סבונים. יש פה 200 גרם של סודה קאוסטית, תחשבו כמה סבונים זה, אם סבון דורש 70 גרם, או 100 גרם. 6 באצ'ים של 1200? ל-1200 כמה אנחנו רוצים? 120 גרם? לא זוכרת. נגיד ו-100 גרם. לגבי טמפרטורה של שמנים שעובדים עם תמיסת מים מוכנה בטמפרטורה, מה באמת טמפרטורה מומלצת, 30-40, כן. כן, 30-40 מעלות, זה בדרך כלל גם מה שקורה כשאנחנו מכינים את השמנים, אנחנו ממיסים את השמנים הקשים, הם מתחממים ב-50 מעלות, יכולים גם להגיע ל-40, סליחה, ל-50-60 מעלות, ואז אנחנו מוסיפים את השמנים הנוזלים, ואז אנחנו מורידים את הטמפרטורה. כן, כן. זה גם משהו שאני למדתי ממך, אני לא הכרתי את זה, בהתחלה הייתי מחמם את הכל, מכינה את הסודה, ואז יושבת ומחכה איזה 40 דקות, כאילו מה קורה? אוקיי, הנה ריבה שואלת שאלה, תודה מאיה, תודה גם לך. ריבה שואלת שאלה על התוספות שאפשר לשים למים. אוקיי, עוד פעם, אנחנו לוקחים את התמיסה הזאת. התמיסה הזאת היא מכילה חצי מים, חצי סודה קאוסטית. לכן אנחנו צריכים להשלים עוד מים, כי חסרים מים, כי זה יחס 1:1. אם תיקחו עכשיו כל מתכון שלכם ותסתכלו בו, אתם תראו שהכמות של המים היא יותר גדולה מכמות של סודה קאוסטית. אז את ההפרש הזה אפשר להוסיף בכל נוזל באשר הוא. כן, זה ממש פרקטי. אפשר להגיד שכאילו המינימום להמסת סודה זה בעצם תמיד יהיה 1:1, את לא יכולה נכון, לרדת מזה. נכון. ובעצם המקסימום הוא לפי מה שכיוונת נכון, במתכון, נכון. בעצם זה ייגזר מהנתון של הסופרפאט. נכון. Yes. אז מה סופרפאט? מקסימום מים לא קשור לסופרפאט. לא, אבל כשאני נכון, זה מהסודה. את רואה? חשבתי שהבנתי, איזה מזל. לא, סופרפאט קשור לכמות הסודה קאוסטית. זה ייגזר מהחישוב של כמות הסודה שצריך בשביל לסבן את השמנים במתכון. נכון, לא מכמות המים. המים לא קשורים, המים הם מתווך בין סודה קאוסטית לשמנים. בסוף הם מתאדים בסוף. אוקיי, אז שוב, אם אנחנו צריכים במתכון 140 גרם מים, מפה אנחנו קיבלנו רק 70 גרם מים, אז אנחנו מוסיפות 70 גרם של מה שאנחנו רוצות. לאו דווקא 70 גרם. מה שבמתכון, אם המתכון רוצה 140, אז אנחנו מוסיפים את הפער בנוזלים שאנחנו רוצים. בסדר? בסדר גמור. אוקיי, אולי... רואים את העדים שיוצאים לי כבר? עדי סודה. אני רואה שאנשים פה, הנה, תודה רבה, ריבה, תודה לך. המזל הוא שאני לא מתביישת לשאול שאלות, אני לא מתביישת שאני לא מבינה. צריך לשאול, בשביל ללמוד צריך לשאול, אין מה לעשות. נכון. לדעת גם את מי לשאול. יאללה. טוב, בזה אנחנו סיימנו מאסטר באצ'ינג של פאזה מימית. אני לא יודעת אם אנחנו נעשה מאסטר באצ'ינג של שמנים. מה את אומרת? את הבוס. אני הבוס. אז אני אחשוב ואנחנו נשלח לינק חדש לקבוצה. כן, כי זה התארגנות, כי צריך להביא פה שמנים ושמנים נוזלים וכלים לזה וכלים לזה. לא אכפת, אני רק רוצה להריח את התמציות ריח החדשות שלך. אני פה עד שתגרשי אותי בכוח. בסדר, גם בשתיים אני צריכה לצאת מהבית בכל מקרה. אוקיי, אז אולי מאסטר באצ'ינג של שמנים אני אצלם סרטון ואערוך אותו. אחרת זה יהיה ארוך בלי סוף. בסדר גמור. יותר זמן בשבילי להסניף את השמנים. בסדר גמור, אז מאסטר באצ'ינג של פאזה המימית. אם יש לכם שאלות, תשאלו מתחת לסרטון, גם בהמשך. עכשיו זה לייב, וכבר 38 דקות של לייב, אלוהים ישמור. מי רואה 38 דקות אם זה לא סדרה? אם זה לא סדרה, כאילו מי רואה פרק של 38 דקות? נעשה סדרה בכיף. נעשה סדרה. אז זהו, זה על הפאזה המימית. אם אתם רוצים לשאול שאלות או בפייסבוק או פה מתחת לסרטון ממש, תשאלו, אני אשמח לענות, ואני מאוד אוהבת אתכם, ואני מאוד שמחה שהצטרפתם, אז ביי בינתיים. ביי ביי. נו. בא לנו שתלך. טוב.